שלום לכולכם, אני קורא מהרביעי של פרשת בחוקותיי, שהוא השישי של פרשת של המחוברים. אנחנו בעזרת השם נאמר משהו על השישי ונמשיך לשביעי דרכנו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש כי יפלין נדר בערכך נפשות לאדוני, והיה ערכך זכר מבין 20 שנה ועד בין 60 שנה, והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש, ועם נקבה היא, והיה ערכך 30 שקל, ואם מבין 5 שנים, ועד בין 20 שנה, והיה ערכך הזכר 20 שקלים, ולנקבה 10 שקלים, ואם מבין חודש, ועד בין 5 שנים, והיה ערכך הזכר 5 שקלים כסף, ולן קיבה ערכך 3 שקלים כסף, אם מבין 60 שנה ומעלה אם זכר, והיה ערכך 15 שקל, ולן קיבה 10 שקלים, ואם מחום ערכך, ומידו לפני הכהן, ועריך אותו הכהן על פי, אשר תשיג יד הנודר, אריכנו הכהן, אם בהמה אשר הקריב וממנה קורבן לאדוני, כל אשר ייתן ממנו לאדוני יהיה קודש לו, יחליפנו ולא ימיר אותו טוב ברע או רע בטוב, וימאמר ימיר בהמה בבהמה, והיהו תמורתו יהיה קודש, ואם כל בהמה טמאה אשר לא יקריב ולא יקריב ממנה קורבן לאדוני, והעמיד את הבהמה לפני הכהן, ועריך הכהן אותה בין טוב ובין רע, ערכך הכהן כן יהיה, אם גאול יגאלנה, ויסף חמישיתו על ערכך, ואיש יקדיש את ביתו קודש לאדוני, ועריכו הכהן בין טוב ובין רע, אשר יעריך אותו הכהן כן יקום, ואם המקדיש יגאל את ביתו ויסף 50 לספר ככה עליו והיה לו. אז כן, היום בשישי אנחנו קוראים על ערכי אדם. כידוע שהערך הוא קבוע, לא משנה בכושר של כל אדם ובכושר עבודה שלו, והערך שלו בשוק אם הוא היה נמכר לעבד, אלא ערך העצמי. אפשר לקשור את זה לעמך כולם צדיקים, אם כי נדמה לי שגם גוי נערך, אבל בכל אופן, כאשר מדובר על הערך העצמי של האדם, זה מתקשר אולי לצדיק. הצדיק הוא היסוד עולם, הוא אפשר לומר הקבוע. הנקודת הצדיק או שיש בכל אחד היא קבועה, אומר כולם צדיקים, ואולי גם באדם, ידוע שאדם זה יוסף, אז אולי גם בכל אדם, כן, אפילו גוי שיושב ועוסק בתורה, כן, נאמר עליו כל האדם, אם כי הם לא קוראים אדם, אבל קוראים האדם, אבל אולי ליתר דיוק,
אנחנו נקשור את היסוד לתפארת. יכול להיות שערכי אדם הם מתקשרים לתפארת, תפארת אדם. דיברנו על האדם אצל יעקב, שהוא יופיו מעין יופי האדם הראשון, הוא לא מת, זאת אומרת יש בו משהו קבוע, והמשהו הקבוע הזה בא לביטוי בערך הקבוע שיש לכל אדם, ואפשר להעריך אותו, ויש להניח שכאשר אדם היו לו איזה בעיות של אישיות, בעיות נפש, בעיות של זהות וכדומה, אז הדרך היא להעריך אותו, כאילו להעלות את ערכו, להקדיש את ערכו, זה לא בדיוק להקדיש, אבל לתת את ערכו למקדש, אז זה כנראה אמור להבריא את הנפש שלו, את הערך העצמי שלו, שזה קשור ליעקב, ואילו הדמים, בתוך הפרשה כאן מסתתרת גם דמים, אף על פי שזה לא כתוב בפרקוש, אבל כל מסכת ערכין למי שלמד, מדברת על החלוקה שבין ערכים לדמים, כי אם אמרתי ערכי או ערכך, או ערכו עליי, אני צריך לתת את הערכים, כפי שהם כתובים כאן בפרשה, אבל אם אמרתי דמי עליי, או דמך עליי, דמיו עליי, אני צריך לתת את ערכו, הפרטי לפי מה שהוא נמכר בשוק. אפשר לומר אולי שזה היחס בין תפארת ויסוד, בין יעקב ויוסף. אצל יעקב הדברים קבועים, זה הערך, ואת הדמים, אגב, כנראה שאם זה נכון מה שאמרנו, את הערכים היו מעריכים כאשר למישהו היו בעיות של נפשיות, או בעיות של זהות וערך עצמי, אז כאשר לאדם היו בעיות גופניות, בעיות של תפקוד, וכדומה, אז היו נותנים את דמיו, ואולי באמת זה היחס בין יוסף, שהוא המוכשר, המוצלח, שהוא מייצא, הוא הרי צבר את כל הכסף במצרים, על מנת להשפיע על המלכות, הוא אוסף גם את האחרים, הוא הופך לבן, על כל פנים אצל יוסף, כולם נכנסים, יוסף, היסוד נקרא קול, כי חול בגימת היסוד, והיסוד הוא סיום הדגופה, הם נמצאים באותה פרשה, ויוסף יחסית ליעקב, הוא קטן, הוא נסתר, וגם הנושא של דמים, בפרשה, הוא לא מפורש, אבל הוא כלול, כמו שאפשר, כמו שחזל לומדים, וכן, וככה נוכל, באמת הקטע שלנו נקרא גם ברביעי, בשבת רגיל, בשנה פשוטה, בשנה מעוברת, ובשנה פשוטה כשמחברים, הוא עצמו השישי, לא יותר. יש כאן משהו, אמנם יעקב הוא שלישי, אבל בכל זאת מדובר על נצח, אם זה רביעי, זה נצח ישראל, וכאן אנחנו ביסוד, תינת הערך. והספירה ההקדשה שאדם מקדיש גם את האישיות שלו וגם את התפקוד שלו למקדש, וזה אוסף אותו כדי להיות משפיע למלכות. בהמשך מדובר על בהמה, אז יש בהמה שמקריבים ממנה קורבן להשם, וכאן היא לא יוצאת מדי מזבח לעולם, אפילו אם מקריבים חלק מהבהמה הרי קודש, כולה, וגם תמורתה תהיה קודש, אי אפשר להמיר ולהוציא לחולין את הקדושה, והיא להפך, היא סופחת ומחברת אליה גם את מי שמנסה להמיר אותה, אפילו טוב ברע. זאת אומרת, רוצים לתת טוב במקום רע, גם אז זה לא יוצא לחולין, אלא הוא תמורתו יהיה קודש. אבל בבהמת מאה, אז אפשר לפדות, מעמידים ומעריכים אותה, וגואלים. ייתכן מאוד שגם זה יחס בין יעקב והתפארת,
היסוד, שהם בעצם דבר אחד, אבל בכל זאת, בהמה טהורה על קורבן, שייך יותר ליעקב. כאילו בהמה לכסף ולבדק הבית, הערך לדמים של, של הזה, הוא שייך יותר ליוסף, שהוא אוסף את כל הכסף, הוא יותר תכליתי. יעקב זה עצם הקדושה של יעקב, כאילו אצל הצדיק, אז צריך להתעסק גם בדברים יותר ארציים, יותר תכליתיים, יותר קרובים למימוש ולהשפעה אל המציאות התחתונה, אל המלכות. אולי אפשר גם לדבר על, על בית. דיברנו בשלישי של פרשת בהר, ששם הבית, בחירת הבית ודיני הבית, איך גואלים, נמצא בשלישי של יעקב, תפארת אדם לשבת בית, וידוע שיעקב קראו בית. אז כאן, הקדשת הבית תתייחס ליעקב, כאילו הגאולה, אם המקדיש יגאל את בית, כל המושג גאולה, קשור יותר ליוסף, כן, הצדיק, שהוא הגואל, יוסיף חומש, כן, ומחזיר את זה, אפשר לומר, למשהו יותר מזומן ופעיל, כמו היחס בין היסוד לתפארת. ואנחנו מיד נעבור, הרגע, יש כאן אולי עוד שתי הערות. מצד אחד, הנשים כאן, האישה כאן, הערך של הפחות כאיש, 50-30, אחר כך 10 ו-20 ו-10 לנקבה, זה הערך שלה עוד יורד, בגיל הבעייתי של בין 10, בין 5 ל-20, אחר כך שוב זה חוזר להיות 5-3, ביחס של ביטוח זהב, ואחר כך, בהמשך, אז יחס של הערך היחסי של הנקבה עולה, והיא נהפכת כבר להיות 10 מול 15. זאת אומרת שזה 2/5, שזה יותר משליש. סליחה. עשרה מול חמישה עשר. כן? זה 2/3. כן, זה יותר מאשר היחס עד כה. אז מותר לנו להניח, קודם כל רואים שבאישה יש שינויים, ומותר לנו להניח שאם היו מאריכים ימים יותר, כפי שחזל אומרים, סבתא בבית, שימה בביתה, ניגוד לאיש שהוא קצת מהווה מטרד בזקנותו, אז אפשר לומר שאם היו מאריכים ימים, כמו היום, אז ייתכן מאוד שהערך של האישה משתווה לאיש ואפילו עובר אותו. בכל אופן, יש משהו באישה שהוא יותר קשור לפרשה, כמו שרמז יפה מהרב, שהערך של הנקבה זה ג' י' למד י', בילי, גילי מאוד, מדובר על גיל, יש פסוק גילי מאוד בציון, רואים שהמושג הזה וההתייחסות, הגיל, הערך לפי הגיל, קשור מאוד לאישה. אצלה יש יותר שינויים בגיל, וגיל זה גם לשון שמחה, השינויים האלה באיזשהו מקום נותנים כנראה גם שמחה, זה הקשר בין גיל לגיל, שככל שהזמן עובר, מי שבאמת מרגיש את המזל שמתחדש בכל יום הולדת, זה מוסיף לו שמחה. הגיל, בקיצור, לא עושה לך רע, אלא להפך, הוא ממלא אותך שמחה. טוב, זה מה שנאמר רגע, על, על השישי של הערכים, ומיד נקרא את השביעי.